החוכמה תחליש פה ותחזק כאן. אז מה אומר לנו, מה אומרת לנו התוכנית? אני מצטט, המשטרה, פיצוץ מיזוג משמר אזרחי במסגרת המשטרה. אז אני לא רואה פה את ה... את ראש אגף התקציבים ואת הרפרנטים, אבל שר האוצר ישנו, והמנכ"ל איננו. ישנו כאן אגף התקציבים. ישנו, אז יש לי חדשות בשבילכם. תלמדו מה זה משמר אזרחי. ואז אם תלמדו, תלמדו דבר פשוט, שהוא היום ממוזג בתוך המשטרה כמעט ללא היכר. למשל, האנס הצפון תל אביבי, שאני אומר, לכאורה, לכאורה, אנחנו בטוחים וחושבים בו שזהו. רוק וסר. הוא נתפס בהשקעה של 2,800 ימי עבודה של המשטרה, זאת אומרת לילות עבודה, כולל בגשם בחודש פברואר. מהם 1,300 ימים משמר אזרחי ו-1,500 ימים לילות משטרה כחולה. חיפושים, כן, חיפושים לאחר הדס, כן, מזיכרונה לברכה. החיפושים, 3,290 ימי עבודה של המשמר האזרחי. הדס קפני, שגופתה, גופתה נמצאה והרצח עצמו עוד לא קשור, הוא ענה. זה דוגמאות על הגרון. אני יודע מה. כן, הר מירון, פחות פיקנטי, ל"ג בעומר. 4,000 שוטרים יומיים. חצי מזה משמר אזרחי. אז אומרים לי, כנראה האוצר אומר, מה הם אומרים? מזג במסגרת המשטרה, ובכן, זה ממוזר. וצריך לדעת שהמתנדבים, וכל מי שעוסק במתנדבים יודע את זה, הוא באמת נותן מזמנו ומכוחו ומעונו, אבל הוא רוצה שעניין יתפוק. הוא רוצה שתמיד מישהו יהיה פנוי בשבילו. הוא לא מוכן לשום התחלקויות ולשום פשלות. ואנחנו יודעים את זה בשירות המילואים. כשמשהו לא בסדר, ואיש המילואים מרגיש שמגייסים אותו ולא מנצלים אותו, אז יש מכתבים לשר הביטחון ובעיתונות וכן הלאה. והמנגנון של המשמר האזרחי, אם הוא לא יהיה, לא יהיו לנו 60,000 מתנדבים, לא יהיו לנו כיתות התנדבות לכל רגע, ואלפים, מעל ל-5,000 היום, שעובדים ממש כשוטרים, מאומנים במדים, אומנם 6-7 שעות בשבוע. שירות בתי הסוהר. רוצים קיצוץ בתקציב, אני מוכרח לומר מילה על איך זה נראה שם. בשירות בית הסוהר שלנו, לכל אסיר פלילי יש לו 2.7 מטר רצפה פר אסיר. אסירים ביטחוניים 2.1. בהשוואה לעולם הנאור זה ככה. קנדה 11.5 מטר לאסיר, צרפת 12 מטר, ארצות הברית 12 מטר, אנגליה 9.7, גרמניה 14, הולנד 16, יפן הם קטנים 7, ומקסיקו הם הכי מצומקים 4 כפליים מאשר הישראלי המצומח. אז מה רוצים לקצץ? סוהרים אצלנו עובדים 48 שעות
בתוך בית הסוהר כסוהר 48 שעות בחוץ. 48 שעות הוא סבור בכותלי בית הסוהר, לא כמו הסוהר ב2.1, אבל באגף. אנחנו רוצים להגיע למשמרת אנושית, שעבוד שלוש משמרות, או משמרת ראשונה, או שנייה, או שלישית, 8 שעות, ולך הביתה. מה האיומים, מה הביטויים בבית הסוהר? קל מאוד לתאר. וככל שאתה נכנס לזה, אתה נתקל בזה יותר. רק לפני שבוע ניסו להרוג לנו סגן נהר בראשון. אז התוכנית לא מדברת על תוספת כוח אדם להם, לצערי. ותאמינו לי, ויש לנו סטטיסטיקה, הסוהרים האלה גומרים באחוזים גבוהים מאוד של נכות ושל פגיעה ופגיעה רוחנית נפשית. היה בעיתון. לא. אבל אני בשנה הזאת לא בא לתקן את הדבר הזה. מה שאני מבקש, לא להרע. ולכן אני מבקש שבקיצוצים פה, אני לא מבקש שיוסיפו לנו כמו לאוצר, כמו להכנסות המדינה או כמו למשרד המשפטים, אבל אני מבקש שישאירו אותנו עם התקציב המינימלי הזה, ואני מבקש את זה כהצעה להצבעה. מאין לקחת? אני יכול לומר מאין לקחת. לא? לא. לא? טוב, התנדב. לא. קודם כל מאותו סעיף שהוסבר לנו שזה רזרבה לטימנה. לצים וחמת. אני חושב שמהסעיף הזה לקחת 1.5 מיליון דולר, אם זה אפשרות, אם זה אלטרנטיבה א', ואם זה אלטרנטיבה ב', 18 מיליון דולר, אנחנו גם כנצרכים, זה אפשר. ב', אני מאמין שאותם הצעדים, שגם אני הזכרתי אותם, שהם מיועדים להגדיל הכנסות, אני מציע מהסכומים האלה, אם צריך, להעביר לנושא הזה. ואני בטוח שכל אגורה כזאת היא תוחזר בריבית דריבית. אני רוצה לומר לכם שגברת תאצ'ר היא לא אורים ותומים שלי, אבל כמעט ואין לך בן אדם שאין מה ללמוד ממנו. אז גם ממנה היא קיצצה על ימין ועל שמאל. דבר אחד ויחיד היא הגדילה. על להסתפק בקיצוצים ובצעדים שנעשו עד כה. הערתי האחרונה מתייחסת לשכר שוטרים. מוצע פה להוריד 3% לעובדי מדינה, אם זה יחול על צבא הקבע, אין מנוס, זה יחול גם על השוטרים. אבל אני רוצה לומר, אצלך זה 8, אצלי זה 8 ועוד 9. אני רוצה לומר שב-1979 החליטה הממשלה להשוות את שכר השוטרים והסוהרים לאנשי צבא הקבע. זה נשמע עד 1984. ב-1984 חלה שחיקה, והיום השכר של איש צבא קבע ואיש משטרה או סוהר באותה רמה שהוסכמה איננו שווה. הוא נשחק ב-9% במשטרה.
המשטרה קיבלה תוספת של 9% אז ב-84, צה"ל קיבל תוספת של 9 ועוד 9, כלומר 18%. לי לא יהיה מנוס אלא להביא את זה כנושא בפני עצמו לדיון בממשלה. דיברתי עם שר האוצר והוא יודע על כך. אני אינני יכול לעמוד בפני השאלות האלה שעליהן אין לי תשובה. שואלים אותי, הממשלה החליטה להשוות, אז איפה ההשוואה? בנוסף, כפי ששר הביטחון אומר, לפני מספר חודשים היה עדכון בספטמבר נדמה לי. לא, היה הסכם מסגרת. היה הסכם מסגרת, עובדי המדינה קיבלו פעמיים 4%, צבא הקבע לא קיבל, והמשטרה לכן לא קיבלה. כלומר, שכר השוטרים, גם בלי ה3% הזה, הוא נשחק ב9% בממוצע אחרי צה"ל, ואם צה"ל בהשוואה לשאר עובדי המדינה, השחיקה הזאת של 8% קיימת. ויש בעניין הזה בעיות קשות. אני לגבי 3% עכשיו מקבל את הדין, אבל אני מודיע שאני אעלה בפני הממשלה את השאלה העקרונית, יש השוואה עם משרתי הקבע או אין. סיימת? אני אגיד, כן, אני אקש, אני אגיד אחר כך השר ארץ. אבל ארץ רצה לשמוע. לא, הוא פה. הוא פה, הוא פה. רק תיתן שוב קצת טוב יותר. טוב, כמה דברים, חבל שחלק גדול מהשרים אינם, אני רוצה לומר לגבי התוכנית הזאת. ראשית, יש פה צעד מסוים, אבל צעד קטן ולפי... כמה דברים. זאת אומרת, אתה נגיד. לא, אני אומר שנבהיר את זה, נבהיר את זה שזה לפי פרק י"ב. הבנת נכון. הבנתי. הבנת שהוא שלילי. טוב, עכשיו לגבי שער החליפין עצמו. די, אתה חייב לנו להסביר, אז למה זה נראה כמו שנראה עכשיו? לא, לקחו את זה, זה חלק מהעניין. אם היה הכל בסדר, לא הייתי מציע שיהיה חוק עצמאות בנק ישראל. הממשלה יכולה להדפיס כמה כסף שהיא רוצה. נכון שהנגיד, יש חשאי להתנגד. שום נגיד עוד לא התנגד, אם לפי חוק התקציב זה כך, ולכן העבירו את חוק בנק ישראל, שלא, זה לא שער שבנק ישראל עושה מה שהוא רוצה, אלא שהממשלה לא יכולה לעשות מה שהוא רוצה. היה זמן שהיית צריך להגיד את הדברים האלה יותר בתוקף. יכול להיות, ראש הממשלה יכול להוכיח שלפחות בשנתיים וחצי האחרונות אני גם כותב על זה, ועכשיו זה מדווחים שלא ישראל ירדה קצת. טוב, עכשיו לגבי דברים אחרים, אני רוצה לדבר על שני דברים. אחת, בעיית שער חליפין, והשנייה, בעיית הפתם, היציאה מהפתם. מגדירים ברדיו שכאילו זה מתארים זה כמו קרב ושהליכוד כבר נשחק קצת, כן, והוא כבר לא כך עומד מול התקפת האדירים של ראש הממשלה, כן. מה, תסתכל, תראה איפה עושה... סליחה, אני עוד רוצה משהו לומר לתחום המוניטרי ואני פשוט... יש לנו בעיה מסוימת ואני רוצה להסביר. אני רואה שאתה מעניינות. בתחום המוניטרי יש לנו גם בעיה מיוחדת, ואני רוצה אולי על שני דברים לומר. נשאלה פה שאלה, מה יהיה שער הריבית? אם אנחנו נצטרך לבצע כלשונו את מה שכתוב פה, זאת אומרת שאנחנו נצטרך להוריד, לשחוק בחודש הראשון את האשראי במונחים ריאליים ב10%, ואחר כך עוד חודשיים שזה יהיה באותו גודל נומינלי, אני לא יודע מה תהיה אינפלציה, אני אהיה עוד 10%. זאת אומרת, אם אנחנו נצטרך להוריד את הריבי, את האשראי, ב20%, זאת אומרת, לפרוע מתוך כ-$600 מיליון, אני חושב שהריבית לא תהיה פחותה מאשר 8-10% ריאלית לחודש. היא לא יכולה להיות. מכיוון שזה סקוויז של אשראי שהוא מאוד מאוד רציני,
כשאנחנו קצת... אני מיד אומר, אנחנו עשינו את זה חודש אחד, אנחנו מאז ירדנו, אנחנו רצינו שיהיה כתוב במפורש שאם הריבית הריאלית כדי לקיים את היעד הזה תעלה מעל 45% ריאלית, אז אנחנו קצת נזיז את היעד ולא ככה נדבק לזה בצורה כזאת שלא נזיז את הריבית, לא נזיז את האשראי בשום פנים לאופן. מה זה עשינו שוק האפור? עכשיו, אם הריבית הזאת היא גבוהה, טוב, זה בעיה מאוד רצינית. כדאי להביא כסף מחוץ, זה בעיה מאוד רצינית, ואני רוצה לומר, למה יש לנו בעיה רצינית אם רוצים לקיים בתקופה כזאת ריבית גבוהה? אני רק אדגים את זה, אני אדגים את זה באשראי המכוון. משה, מי מסוגל להביא סכומים כאלה? לא מערכים, זה הפסד בטוח. אז מי מסוגל לקחת דבר כזאת? מי שלא רוצה להחזיר את הקרן. לא בהשוואה לשכר, זה מה שאני אומר, איך אפשר? אבל על זה בונים את כל המערכת. אני מביא לכם את העובדות. מדד שיגיעו ל-60% בהם. כמו שהם. אני חושב שמה שצריך לעשות זה לחזק את השכר, לחזק את הקיצוץ בתקציב, ולהחזיק שסתומי ביטחון על שער החליפין. אני בהחלט חושב שאם יעשו את זה, אנחנו בכל אופן זזים בכיוון מסוים שהוא כיוון חיובי. אני לא מזלזל בחיוב שבו, אבל אני בהחלט חושב שחובתי להזהיר כאן שלא ניכנס ולא נגלוש פה לסכנות מאוד רציניות. יש סכנות, יש סכנות. סיימת? כן. תודה רבה. זור, עכשיו, השר ארנס, בבקשה. ואחריו, השר שחל, הוא איננו, אם הוא לא יהיה, אז נבון. הרבידה נמצא, נבון. טוב. הממשלה הזאת מכהנת כבר 9.5 חודשים. רק. רק. ונדמה לי שאיש מסביר לשולחן הזה לא יאמר שהמצב הכלכלי השתפר במשך התקופה הזאת. עם הרבה ציפיות, היה אימון, הייתה נכונות, ובדם פה שחיקה, אז ברור שחלק גדול מזה נשחק. שמענו דיבורים על שיטה חדשה המקורית שעברה את המשק תוך הסכמה לאומית כללית, על זה שעסקת החבילה ב' הייתה תוכנית לאומית לייצוב המשק. אני בטוח שהכוונות של הדוברים היו כוונות טובות מאוד, אבל התוצאות הצפויות לא הגיעו. אנחנו קיימנו מספר דיונים כלכליים מסביב השולחן הזה, קיבלנו מספר החלטות, עם ההחלטות הוצגו בפנינו תוצאות צפויות, נדמה לי שאין אפילו מקרה אחד שאפשר להסתכל אחרונית ולומר מה שהוחלט, הצעדים אמנם השיגו את התוצאות. ואני חושב שאנחנו לעתים קרובות, כאשר אנחנו בוחנים תוכנית וכאשר תוכנית היא מוצגת, איננו שמים לב בצורה מספקת א' לבעיית היישום, ואני חושב שפה כבר נאמר שחלק מהחלטות קיבלנו, לא ידענו ליישם אותה, לא היינו מסוגלים ליישם אותה. ושהתוצאות הן לא בהכרח התוצאות שאתה מקבל על ידי סגל חישוב כשאתה מחשב את המרכיבים השונים של ההחלטה שנמצא לבנות. גם ההצעה שמוצאת היום, אני הייתי מכנה אותה הצעה שהיא בעיקרה הצעה מניפולטיבית. היא מסתמכת על כך שאנחנו נגרום לשינוי כזה בשכר ושינוי כזה במחירים, ועל זה, על זה אנחנו נפקח, על זה אנחנו נחזיק קבוע, ואז התוצאה תהיה של הסיטואציה. ואני חייב לומר שאני לא מאמין בתוכניות המניפולטיביות, ויסלחו לי חבריי ממה אני מאמין בתוכניות השוק. הם הרבה יותר חזקים מאשר הכוח של הפקידות שלנו. מכל הכוונות הטובות. אז שורה התחתונה בהצעה שמובאת בפנינו, היא זו אשר אומרת, אם היא לא תתקבל היום, כאן תהיה קטסטרופה. פעם אחרונה שאני הועמדתי בפני דילמה כזה, זה היה בממשלת ליכוד במשבר הבנקים. אז אמרו לנו, אם לא תקבלו את תוכנית, איך זה נקרא? מניות הבנקים. תוכנית שיקום מניות הבנקים. הסדר, הסדר, מניות הבנקים. פה תהיה קטסטרופה לאומית.
הסדר, הוא מדבר על הוויסות. כן, אבל... לא, אבל ההסדר של צה"ל... ההסדר בעקבות... הוויסות לא ידע. כאשר הוויסות הגיע לה... מניות ההסדר זה... אבל הייתי לא נסדר. ואני חייב לומר שההסדר לא מצא חן בעיניי אז. אני אתפלא מאוד אם יש כאן מישהו היום שיגיד שזאת הייתה החלטה נכונה. אני משוכנע זאת הייתה החלטה לגמרי לא נכונה. אני קיבלתי אותה תחת האיום הזה שפה תהיה קטסטרופה לאומית. תוך הנחה שיש פה אנשים שיודעים דברים שאני לא יודע, ואין לי מנוס אלא לסמוך על המידה שלהם. אבל אני חייב לומר ששיטת העבודה הזאת היא פגומה, היא ממש פגומה. זה כמובן מתחיל, גדעון ראיתי מתלונן על כך, כל מיני ועדות שרים כאלה וקבינטים כלכליים כאלה ומועצות כלכליות חברתיות כאלה. ביום אחד מביאים אותך על הנקודה ואומרים או שאתה מקבל מה שאני אומר או שקטסטרופה לאומית. נו, אולי אתה עושה משהו. מי רוצה קטסטרופה לאומיות? שום ברירה נותנים בפנינו. ופה אין אלטרנטיבה ויש כאשר דיבר לגבי הקיצוץ בתקציב. אבל אלה לא תוכניות אלטרנטיביות. כל מה, תחשוב, תשקול, זה מול זה, תחליט מה אתה רוצה. אומרים לך, זה או זה, זה מקדש, או קטסטרופה לאומית, מה אתה יכול לעשות? זו לא שיטת עבודה, אני לא מסלב, זה לדעתי פשוט אסור לנו לעבוד בצורה כזאת. מכיוון שאנחנו באמת נגיע, ואולי מתקרבים לקטסטרופה. אני בהחלט מסכים למה שכאן נאמר. מצבנו הכלכלי מתאפיין על ידי גירעונות, על ידי כך שאנחנו זה שנים צורכים יותר מאשר אנחנו מייצרים, שמצב זה והניסיון שלנו הלקוי לטפל במצב זה הגיע אלינו אינפלציה של מאות אחוזים בשנה, ושהתוצאות של המצב הזה הן באמת הרות אסון. יש לנו אמון של הציבור ומתרי המדינות, הכלכלית לפחות. לא יכול להיות דבר יותר גדול. מישהו חושב שהתוכנית הזאת תחזיר את האמון הזה? אני לא בטוח. מישהו חושב שהם יעשו פתם חד סטרי ויחזיר את האמון של הציבור? אני גם לא בטוח. מישהו חושב שישחקו שכר של עובדים ויחזיר את האמון במה שנעשה הממשלה? אנחנו במשך השנים איבדנו כושר התחרות בייצור, גם כן בקושר. מצב שבו בגלל המצב הכלכלי, השכר עלה, התפוקה לא עלתה. בשנים מסוימות אפילו ירדה, אני עוד אתייחס הצמיחה נפסקה כתוצאה מהמצב הזה, אותו מצב אנרכי במשק הישראלי. וחמור מכל, ובזהירות רבה נדבר על זה. יש יציאה של אנשים טובים, בין אם זה בעלי מקצוע, ובין אם זה יזמים. וזו לא, אני אמרתי יציאה ולא ירידה, מכיוון שזו לא ירידה במובן הקלאסי של המילה. יציאה זה דו משמעי. רגע, אני תכף אסביר למה הכוונה. אולי אני מבין למה אתה התכוון. זה רב משמעי, זה אפילו לא יותר מדו משמעי. העולם פתוח היום, ומדינת ישראל היא חלק מהעולם המערבי. וקיים קשר ישיר בינינו בכל התחומים, השכלה ועסקים וכל מיני מקצועות. ואדם לא מחליט שהוא מתנתק מהארץ, לא זה, הוא עולה על סיפון דרך הציטלית. הוא פשוט מגיע למסקנה שכרגע זה לא כל כך נוח. והוא את ההשתלמות יעשה בארצות הברית ולא פה. והוא יפתח שלוחה במקום אחר ובמקום להרחיב את העסק פה. הוא ינהל את העסקים שלו מלונדון במקום מפה. אם יש לו את $100,000 והוא המושב בבנק, אז הוא ידאג שזה יהיה בבנק אחר, ואז הוא יצטרך לטעות שיקום מן ההיטלים אני רוצה לומר לך, זה נאמר אז בימי מחר במלחמת העצמאות, שזה הרבה יותר קל למות מהישראל מאשר לחיות בישראל, כן? אז יש לנו הרבה אנשים שמוכנים למות ולהקריב ולעשות מה שצריך, אבל לחיות באנרכיה כזאת, עם הכאב ראש היומיומי הזה,
בתנאים שהם פשוט לא מקובלים בעולם המערבי, זו לא ציונות. אתה לא יכול לשכנע ציוני שזה חלק אינטגרלי מהציונות. שהוא חייב לחיות עם האינפלציה הזאת, עם ההיטלים האלה, עם השונים הדרסטיים, בדיום ביומו, עם החשש שאולי יחדימו לו עוד חלק מהנכסים, זה חלק אינטגרלי מהציונות? תגיד, אני לא חושב. אני חושב שאף ציוני לא חושב כך. אני חושב... אני חושב שאף ציוני לא חושב כך. אני חושב שזה כבר נאמר פה, הפגיעה העיקרית היא בשכבות החלשות. אין מטרה בלתי מוגנת למצב הזה. מי שיש לו נכסים, אמרת rational expectations, ציפיות רציונליות, הוא כבר מוצא דרך. אם בתפס, או בפתם, או בחוץ לארץ, או בדולר שחור, הוא כבר מוצא דרך. מי שאין לו, אין לו, יקום מחר נמצא שהשכר שלו נשאר. אני חושב שאנחנו חייבים לתת את הדעה מה הסיבה לזאת, אחרי הכל, אנחנו אומרים שהשיחה שלנו היא יותר גדולה מאשר שכנה הפסקה. השיחה שלנו אחרי הכל לא כל כך גדולה. רמת החיים במדינת ישראל היא לא כל כך גדולה, לעומת מדינות מערביות אחרות. מדוע אנחנו לא מסוגלים לספק את השיחה הזאת? אנחנו פחות טובים, המנסים שלנו פחות טובים מאשר המנסים האמריקאים, הרופאים פחות טובים מאשר הרופאים האמריקאים, הטכנאים פחות טובים, אז לא כזה מגיע להם גם פחות. הם יודעים לייצר פחות, גם מגיע להם פחות. אני חושב שלו המצב היה כך, ולו המנדס הישראלי היה יודע שהוא יותר גבוה מאשר המנדס האמריקאי, וגם אם הוא יעבור לאמריקה, הוא יצטרך להביח פחות, מכיוון שהוא לא יוכל לתת את התפוקה שנותן מנדס שם, אז יתכן שכולם היו משלימים במצב הזה. עם רמת חיים שהיא 40% משם. אנחנו פשוט לא מספיק טובים. אני חושב שאף אחד כאן לא חושב כך. ואולי לא צריך להיות... שאתה מתעלם מגובה המיסוי על השכר. אני יודע, אני לא מגיע. זה מה שאני אומר. גובה המיסוי זה גובה... אני הרי שואל סך הכל, סך הכל. מדוע אנחנו כחברה, כמערכת, לא מסוגלים לספק על ידי מה שאנחנו מייצרים, מה שאנחנו מצרפים? כן, אנחנו מצרפים. היא 40% משם, אנחנו פשוט לא מספיק טובים. אני חושב שאף אחד כאן לא חושב כך. ואולי לא צריך להיות... שאתה מתעלם מגובה המיסוי על השכר. אני יודע, אני לא מגיע. זה מה שאני אומר. גובה המיסוי זה גובה... אני הרי שואל סך הכל, סך הכל. מדוע אנחנו כחברה, כמערכת, לא מסוגלים לספק על ידי מה שאנחנו מייצרים, מה שאנחנו צורכים? כי אנחנו צורכים יותר... אז אני אומר, הרי אנחנו לא צורכים. לו רמת החיים פה הייתה פי... תקשיב רגע, אני אנסה רווחה לא סתם. הצריכה במדינת ישראל היא נמוכה בסטנדרטים ערבים, היא לא גבוהה. ודובר כבר שכר, השכר הוא בלתי אפשרי. הוא בלתי אפשרי. כן, מה שאדם לוקח הביתה, כן? לו זה היה אלבניה, לא הייתי מנותק, לא אנשים לא ידעו מה קורה במקומות אחרים, יש לי אימון זה, יש לי אימון זה. אבל יש לך אנשים הרי שהלכו ללמוד הנדסה לא בטכניון, אלא באיזשהו מקום בארצות הברית, בטקסס, או ב-MIT. ואחר כך עבדו שנה, שנתיים. ואחר כך חזרו הנה. והם עושים את אותה עבודה, פתאום הם הולכים 30% מה שהביכו שם. התפוקה, אותה תפוקה, ושום חשבון, לא של ביטחון, ולא של סעד, ולא של ציונות, לא יוכל להסביר את ההפרש 30%. לא יוכל להסביר את זה. לא יוכל להסביר את זה. ואני חושב שאין מנוס מהמסקנה שכיחידים אנחנו לא פחות טובים מאשר מדינות מערביות אחרות. לא למה להיות יומרנים להגיד יותר טובים, לא פחות טובים. המערכת היא מערכת פגומה, היא מערכת לא יעילה. זה כמו מפעל שיש לו עובדים טובים מאוד, אבל הניהול הוא גרוע. אז זה יהיה מפעל, יהיה בפשיטת רגל, יהיה בהפסדים. העובדים מצוינים, עושים מה שצריך.
לא יודע מה אתה, זו הדוגמה. כן, בסוף שוחקים את העובדים מהרחוב, שוחקים את השכר, אין בסדר גמור. רק לא ניהלו את העסק כמו שצריך. מותר לי לספר בדיחה? בבקשה. אפרופו זה, לא בדיחה מקיאה. אפרופו זה, סיפרו את זה פעם כנראה על בריטיש איירווייז, שזה לורד בא למפעל. מי בא למפעל? איזה לורד, דרור. ואתה מדבר שם מהפועלים, והוא אומר לעובדים שם, you seem to be very efficient around here. אז הם אומרים, we have to be with such management. מה הסיבה להיעדר? כל אחד יחניקו את זה. מה הסיבה להיעדר היעילות, היעילות, הירודה במערכת המשפטית הישראלית? תשובה אחת, מעורבות ממשלתית. יתרה. לא יכול... יש בולשביקים. טוב שהצלחתי להדביק אותך בביטוי הזה. אתה לא הדבקת אותי, אבל אני זוכר מה שאמרת. אין מדינה מערבית שיש לה משק הדומה למשק הישראלי. אין מדינה מערבית שבה המערבות של הממשלה במשק הוא כמו פה. היא מקבלת את כל הדולרים. עכשיו? כל הדולרים. סטיילס, באים לידה ולא מתחלק לנו שיש איזה עוד מדינה מקבל את זה? בשבע השנים האחרונות המנג'מנט היה בולשביקי? לא שינה הרבה, לא שינה הרבה. ירש מצב מסוים, לא שינה הרבה. המהפך? אני שמעתי את ראש הממשלה, או לפחות ציטטו את ראש הממשלה, אני מצטער שהוא לא פה. אני מקווה שהוא לא ייחס עליי כמו שהוא כעס על משה קצר. אבל שמעתי בטלוויזיה, שראש הממשלה אמר, זה הכל אשמת הליכוד. כן, הוא מצא שמצב הכלכלי... הציטוט נכון. בבקשה? הציטוט נכון. כן, הוא אמר, הוא אמר. תשאיר את זה לראש הממשלה על השיעור. לא, שמעתי את זה. אז אם זה עושה לאנשי המערך... גם ראש הממשלה זה טוב, גם שר ביטחון טוב שישמעו. שישמעו, את זה. אבל מי שחושב שהמערכת המשקית כפי שקיימת במדינה, עם אותו מעורבות מופרזת, של הממשלה בכל דבר. זה הליכוד יצר, אז אני חושב שצריך לבוא ולקרוא קצת היסטוריה. אז ימצא שזה לא כך. אז אם מי שרוצה לבוא בתביעות לליכוד, אז בתביעות שלא פירקו את זה. אבל ככה זה היה, וראיתם גם את הנתונים, זה לא התחיל ב-77 דבר. כן? עליית השכר הריאלי והקטנת התפוקה, זה כבר היה לפני כן. המערך של התקלציה, זן תשלומים לא היה כזה. כן. קודם כל נתקן את זה, לא אחרת. אז... כוחות משותפים נתקן את זה. קודם כל נתקן את זה. טוב. הפקידות הממשלתית מתערבת. הפקידות הממשלתית בממשלה הגומה. מתערבת בכל. אבותיי, מספיק להתרוצץ. יש שם תעשייה בלי סיוע ממשלתי, ואתה רוצה לדאוג לשכבות החלשות, אז זה יתמור עבוד ממשלתי. אתה רוצה לפתח אזורים. טוב. רבותיי, אין פה מקום לרב שיח. אני מוכן לומר, מי שחושב שזו הדרך הטובה וכך יתפתח המשק הישראלי, וכך תעלה רמת החיים, על ידי כך שנגביר את המעורבות של הפקידות והמעורבות של הממשלה, אז יהיה בסדר מעניין. אז פה באמת אנחנו חלוקים. באמת חלוקים. פה גילית אמריקה. טוב, יפה. אז תראה למה הגענו. למה? תענינו את הארץ בדרך הזאת. 30% מהעובדים במשק הם עובדי השירותים הציבוריים. והיום אתה לא יודע לתקן את זה. מי שחושב שזה טוב, יש פה מישהו שחושב שזה טוב, אתה רק לא יודע איך לתקן את זה. זה רע מאוד. אתה יודע שאתה חייב להוריד מכל מהמשכורת של כל אחד בממוצע לפחות 30% כדי לשלם להם את המשכורת. אתה שואל, למה ההבדל הגדול הזה בין ברוטו לנטו? למה ההבדל הגדול הזה? פה יותר מדי אנשים שמקבלים את המשכורת, מעורבות המדינה. זה לא... לא, אז זה לעשות את עצמו מעורבות אם אנשים מקבלים את המשכורת. אם כמות כל גדולה מקבלת את המשכורת, זה לא מעורבות? מה לא לעשות? מה לא לעשות במצב הזה? שזה לא פחות חשוב מאשר מה כן לעשות. כבר ראינו שתוספת מיסוי זה כאן רפודקטיב. זה מביא לאינפלציה. זה מביא לעליית מחירים, זה לא סוגר את הפער בגירעון התקציבי. אנחנו
אנחנו כבר עברנו כמה סיבובים של פיחותים. הלוואי והסיבוב הזה יהיה סיבוב יותר מוצלח. לי קשה לזכור סיבוב, אף סיבוב, שהתוצאה הייתה כפי שציפו, כפי שציפו. התוצאה הייתה אינפלציה. לא שיפור בגירעון מזון תשלומים. אנחנו גם, לעניות דעתי, איננו יכולים ואיננו צריכים לעשות, לנקוט בצעדים שהם סוטים מהנורמות המקובלות במדינות המערב. אולי למראית עין נראה מאוד אטרקטיבי, כמו באלבניה, אתה תשים את היד, חסרים מיליארד דולר, יש כמה נכסים פיננסיים נכסים של 10 מיליארד, תשים יד, 10%, פתרת את הבעיה? שום דבר לא פתרת, שום דבר לא פתרת. פשוט תגרום לכך שאנשים לא יחיו, לא עם הנכסים שלהם וגם גם עצמם לא יהיו. אנחנו רוצים, לא רוצים, אנחנו רוצים מדינה מערבית שחייבת להתנהג על פי נורמות מערביות. אחרת זה פשוט לא ילך. לא ניתן יהיה ליישם. בבקשה? טוב. ולכן כאשר פה מוצא הפיחות והגישה הדרגתית לבלימת האינפלציה, את כל זה כבר ראינו. לא השיג את המטרה. אני משוכנע שאת האינפלציה צריך להדביר דבר ראשון. מכיוון שאם יש גורם אחד שמשפיע על חוסר היעילות במשק, הוא גורם לחוסר היעילות במשק, זו האינפלציה הזאת. שאיננה נותנת לאף אחד לנהל, לתכנן, לחשוב קדימה. יכול להיות שיש תור של משקיעים שרוצים להשקיע, אבל אני מכיר הרבה אנשים שבאים כתיקונם היו משקיעים כאן, אבל אומרים, 400% אינפלציה, אתה יודע מה, בוא נמתין עד שהאינפלציה תהיה 5-6%. לא עכשיו, לא במצב הזה. ואני מטיל ספק ביכולת שלנו אפילו ליישם צעדים אחרים ולהביא לצמצום בגירעון התקציבי, שהוא כולל כמובן לא רק הוצאות, אלא גם הכנסות. התמוטטות מערכת המיסוי, אני חושב שהיא תוצאה של האינפלציה. אני מטיל ספק ביכולתנו לבצע הדברים האלה מבלי להדביר את האינפלציה. וכפי שאמרתי, הגישה שפה הוצגה, שהיא גישה מניפולטיבית, הדרגתית, לכאורה, עם פיחותים, שחיקת שכר וכדומה, אני אינני חושב שהיא תשיג את המטרה. על בסיס ניסיון יש לנו, זה כבר לא תיאוריה, זה לא פעם ראשונה שאנחנו ניגשים לדבר הזה. אז אינני רוצה ברגע זה להיכנס לדרכים אחרות, אלטרנטיביות, ללחימה באינפלציה. אז זה באמת אין לנו זמן הערב. אני בטוח, לא רק אני מניח, אני בטוח שאני עוד נחזור לזה. אבל הערב לא נוכל לעשות את זה. אז אני רוצה, אם כן, להתייחס לכמה צעדים שמופיעים כאן, שלדעתי צריך לנהוג בהם בצורה אחרת. צריך להגביר את כושר ההתחרות שלנו בשווקי ייצוא. בשווקי ייצוא. אינני חושב שבמצב של השכר נטו, כפי שקיים במשק, ניתן לעשות את זאת על ידי שחיקת השכר. אני מטיל ספק אם זה בכלל ניתן לביצוע. אני לא יודע מה אומר הקיסר שם למטה. אבל גם אם הוא יגיד כן, אני לא בטוח שניתן לביצוע. אם רמת השכר כפי שהיא קיימת. הוא לא יגיד כן. לא יגיד כן. אז אתה עושה את זה, אפשר להוריד מהפרק. לדעתי צריך לעשות את זה על חשבון תשלומי העתיד. זה עוד ניתן לעלות על הדעת. כשאתה אומר לאדם, אנחנו לא פוגעים במה שאתה לוקח הביתה בסוף השבוע, בסוף החודש. תהיה פגיעה והתשלומים לפנסיות למעלה. זה ממילא. אם המשק יהיה חזק, יש להניח שכל זה יוחזר לך. אם המשק לא יהיה חזק, מי יודע אם זה בכלל שווה משהו. ולכן את הקטנת העלויות של תשומות הייצוא בתחום של שכר עבודה, לדעתי אך ורק בתחום של התשלומים הקשורים בהטבות עתידיות, ולא במה שאדם לוקח חזרה בסוף השבוע. אנשים לא מסוגלים לחיות במה שהם לוקחים חזרה בסוף השבוע. אז אנחנו יכולים לומר שהם לא ציונים מספיק טובים, שלא ידקו את החברה בצורה מספקת. זה פשוט לא הולך.
פשוט לא הולך. אנחנו יותר מדי קרובים למערב. אין מה לעשות. ומהנדל שמביא עכשיו $350 לחודש, תגיד לו מעכשיו הלאה, זה 320. יכול להיות שיהיו כאלה שיקבלו את זה, וכאלה גם באהבה. הרוב לא יקבל. ובסוף לא יקבלו את זה, אז גם לא יהיה. ואני חושב שנעשו פה במשך השנים מספר מאמצים לשחוק שכר. ראיתם מה קרה עם השכר הריאלי במשך השנים. היו לפחות עשרות מקרים של כל מיני תוכניות מניפולטיביות לשחוק את השכר. התוצאה הייתה עליית שכר, זו שחיקת שכר. ואני לא חושב שזה יהיה אחרת ככה. עכשיו? מכיוון שלא קיבלו את זה, אי אפשר היה ליישם את זה. אי אפשר היה ליישם את זה, פשוטו כמשמעו. אז אני אומר, הדבר היחידי שאני יכול להעלות על הדעת שניתן אולי ליישם, בכיוון של הקטנת תשומות הייצור, ולדעתי זה חשוב מאוד, זה בתחום ההטבות העתידיות. לא בתחום התשלום שאתה מקבל בכסף. בסקטור הציבורי, אז כולם כבר מסכימים, אני מניח שיותר מדי אנשים עובדים בשירות הציבורי. אני חייב לומר שאינני יכול להבין את התיאוריה שאומרת איננו יכולים להשלים עם הפרישה הטבעית של 6% בשנה. מדוע? מכיוון שיש איזה רופא מנתח לב, שאם הוא ילך, אין לו תחליף, נצטרך לקחת אדם חדש במקומו. אני חושב שאף אחד איננו irreplaceable, לכל אחד יש תחליף. לגבי מרבית התפקידים, ההתמחיות היא לא כזאת שלא ניתן למצוא באותה מערכת אנשים שיכולים לעשות עבודה כמוהו. והרבה מקרים, כשאדם יוצא לפנסיה, יש כבר 10 אנשים שמחכים בתור וזופרים את הימים שהאיש הזה כבר יצא, שאפשר יהיה לתפוס את מקומו. אז אם את זה אנחנו לא מסוגלים לעשות, לחיות עם הפרישה הטבעית, ומבפנים למלא את המקום של האנשים. וגם רופאים, יש לנו יותר רופאים פר קפיטה במדינת ישראל משהו בכל מקום אחר בעולם. אז לא נוכל להסתדר עם הפרישה הטבעית משך שנה. מה כבר יכול לקרות לנו? אז אני בעד זה שאנחנו פשוט נעשה הקפאה, שלא תהיה שום העסקה חדשה בשירות הציבורי, הפרישה והקטנת העובדים בשירות הציבורי, הדבר הזה מתקשר עם קיצוצים בתקציב. מה? עם קיצוצים בתקציב. ואני חייב לומר שאינני חושב שזה היינו הך, שזה אותו דבר. שאתה יכול לומר למשרד, תקצצו בסכום זה או אחר, איך אתם עושים את זה, זה לא משנה. אתם רוצים תוך פרישה של אנשים, יפה. אתם רוצים תוך הקטנה של ההזמנות שלכם, איך שאתם רוצים. התוצאה במשק איננה אותה התוצאה במשק. הקיצוצים התקציביים בתחום של הזמנות, הן פשוט מעתיקות את בעיית הממשלה לסקטור העסקי. אותו סקטור עסקי שהוא צריך להציב אותנו, שהוא צריך, שעליו אנחנו צריכים להשתכם. ומה שאנחנו היינו רוצים, שחלק מהאנשים שהיום עובדים בשירות הציבורי יעברו מהשירות הציבורי לסקטור עסקי. ואת זה לא נעשה, לידי כך שנעשה קיצוצים ארביטרריים בהזמנות של משרדי הממשלה. וזה כן יעשה אם אנחנו נקטין את מספר האנשים שעובדים בשירות הציבורי. אני בעד אגרות שירותי חינוך בתיכון ובאוניברסיטה, אני בעד אגרות לשירותי רפואה, אני מופתע שזה לא נמצא בתוך התוכנית הזאת, אלה דברים שכולם, כולנו נסכים, הם בכיוון החיובי. יכניס כסף, ייעל את השירותים האלה, ישים את העומס על מי שיכול לשאת בעומס, ולא על מי שלא יכול לשאת בעומס. יקטין את הלחץ גם. יקטין את הביקוש. אני מציע לעשות את זה. אני בעד ביטול סובסידיות. כמה פעמים כבר ישבה הממשלה הזאת וביטלה חלקית את הסובסידיות? אני לא אסתיים, לא יודע את המספר, אבל המספר לגמרי לא קטן. והיות הביטול היה רק חלקי, זה רק היה עניין של זמן עד שזה הלך חזרה. עד שעמדנו בפני אותה בעיה. ולא עשינו שום דבר. ביטלנו סובסידיות, ספגנו את המכה שהייתה קשורה בביטול, העלת המחירים והאינפלציה, ובסוף חזרנו לתרמות סובסידיות עוד יותר גדולות.
אז לדעתי צריך לשים לעניין הזה פעם את המקץ, ויש אולי פה ושם כמה מצרכים שלגביהם, זה לא נכון, לגבי היתר צריך לבטל ולפצות את השכבות החלשות. אבל לבטל זה לבטל לגמרי. ופשוט לצאת מהמשחק הזה של, של הבסוסיביות. ואחרון, אני חושב שהפתם החד סטרי אין בו כל היגיון. שום היגיון אין בו. הפתם החד סטרי. שמי שיש לו דולר, דולר שחור יכול להיכנס ולעשות לעצמו חשבון פתם, ומי שאין לו, אז, אז הוא, הוא לא יכול. אז מה הוא יעשה? הוא יעשה כל אותם הדברים שאיננו רוצים שהוא יעשה. אולי אנחנו כן רוצים, הוא יגלה את זה. נשאר את זה כמו שזה עכשיו. עד כאן. תודה. עכשיו עשה נבון, אחריו שחל אם הוא יבוא, אם הוא לא יבוא, אז יגלו את זה. אני רוצה להעיר מספר הערות קצרות, כי אני... אם כולכם מרגישים כמוני, אז אתם מותשים קצת. זה מאוד מעניין. יחזיקו את רשתן כרגע, ואז תצביע יופי. אני הייתי עם המורים עד 6 בבוקר. יכול להיות שיטה, אבל זה לא ילך היום. עד 6 בבוקר. מי שמתנגד... מי שמתנגד, אז הוא יצביע נגד רצונו, אם זה יהיה 2 בלילה. אלי, תגן עליי. בוא נצביע, לא כמו שהם אומרים. 2 בלילה. אני רוצה להעיר הערות, שתיים שלוש הערות כלליות ומעטות לגבי התקציב של משרד החינוך בתגובה למה שפה, פה ושם החברים העלו, מה שיש פה בספר. אני מצטער שאי אפשר להימנע מכך שכל אחד מן הים הכללי וטיפה משלי, מדבר גם על האימפריה שלו, אבל אני לא רוצה לומר משהו בקצרה על זה. דבר אחד...